קהל קדוש, רחובות, משפחת דוידוב היקרה, שכל השיעור הזה בעזרת השם יהיה לנשמת האחות, הסבתא, האימא, הדודה, סטלה, אסתר, בתריה ומיכל, נשמתה צורה בצרור החיים, גן עדן עליון, אמן ואמן. האמת שבאמת הכנתי פה שיעור בנושא מסוים שכל כך התרגשתי לבוא לדבר פה אצל המשפחה הזו. עודד הוא יקר לליבי. יש לי ככה הרבה הרבה תודה אליו, הרבה הרבה באמת כבוד אליו. בודדים האנשים שהם באמת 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 אני יכול להצביע ולהגיד להם עליהם שהם יש להם כזו אהבת הבריות, כזו אהבה לבני אדם, כזו אהבה לתורה, כזו אהבה לבורא עולם, שבאמת באמת אני מכיר הרבה אנשים. אני כל השיעורים שלי תמיד אני אוהב להחמיא, במיוחד שמגיע, גם שלא אני מחמיא, אבל שיש למי להחמיא ושמגיע, כמה כיף להחמיא. אני רוצה להגיד לכם משהו שאני לא מכיר אותו הרבה זמן, אבל לפני שנכנסו לפה הצוות שלי, אז אני אמרתי לצלם שלי, אתה נכנס לבית שאתה תרגיש בבית. אתה נכנס לבית שיקבלו אותך בענווה, בסבר פנים יפות, ותאמין לי, אני אומר לך את זה, לא הייתי בבית הזה, לא פגשתי את האנשים האלה. אתה נכנס לבית, לך, תרגיש חופשי, תעלה, אתה תרגיש טוב. הוא אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, אני ישר שנכנסתי, זיהיתי מי זה בעל הבית. ישר שנכנסתי, קיבלו אותי, קיבל אותי, איך ידעת? אמרתי לו, דע לך, מישהו בעל ענווה, מישהו בעל סבלנות, מישהו בעל נתינה, מישהו בעל אהבה כזו עזה לאימא, זה בן אדם שהוא קודם כל בן אדם אחרי זה הכל. ואני רוצה בשיעור הזה לגעת קודם כל ממה זה להיות בן אדם. במיוחד היום שאתם 22 שנה אחרי מות האימא, וככה דיברתי עם עודד היום שיצא מבית העלמין ככה כמה וכמה פעמים, כמה דקות. אז באמת זה שבוע קשה שתמיד עובר עליו, גם האחים פה של המנוחה, שוודאי לא פשוט לאבד אישה כל כך טובה, כל כך צעירה. ועודד סיפר לי מי זו האימא, מה המידות של האימא, כמה אהבת הבריאות הייתה לה, כמה הלב הטוב שהיה לה, כמה הנתינה שהייתה בה. ובדיוק עכשיו אנחנו עולים במעלית עם השתי בחורים המתוקים האלה, הזוג המיוחד הזה, הצמד חמד, אבי את בני, השתבח שמו לעד. ואנחנו מדברים על סוגי נשים בעולם, על סוגי אנשים בעולם. דיברנו על זה ככה במעלית, כמה חסר היום אנשים בעלי נתינה. יש היום הרבה אנשים, רובם אוהבים לקבל, רובם אוהבים שנותנים להם, אבל מעטים אוהבים לתת. ועד שאתה מוצא אנשים שבאמת אוהבים לתת, אז באמת, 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 אתה צריך להחזיר להם ולתת להם בחזרה, וזה מאוד מאוד חשוב להיות עם הכרת הטוב בעולם הזה. במיוחד בעולם שבאמת, באמת, סליחה שאני אומר את זה, עולם שהפך להיות אכזרי, עולם שהפך להיות כפוי טובה, עולם שהפך להיות הכל בצד אחד, בנתיב אחד, ואף אחד כמעט לא יודע או לא אוהב, ולא אמרתי אם יש לו. דעו לכם, בתורה אין מצוות החזרת הטוב. אין מצווה שאני אחזיר לך את הטוב. זה שעשת לי טוב, תודה רבה. אני חייב לך הכרת הטוב. להכיר לך, תודה. להיות אסיר, תודה. מה זה אסיר תודה? לא משנה מה יהיה לי ומה יקרה לי, אני כמו אסיר בבית הסוהר. אני סגור אליך, אני שלך, למה? אני אסיר תודה. אבל לא תמיד יש לי להחזיר לך את מה שנתת לי. אני לא תמיד יכול להחזיר לך את מה שעשת בשבילי. לא תמיד. אז אומרת התורה, לא חייב הקדוש ברוך הוא בני אדם להשיב להם טובה או להשיב להם את מה שקיבלו בחזרה, כי אין לי. אבל דבר אחד חייב אותנו הקדוש ברוך הוא, להכיר טובה למה שעשו לך. ואני בשיעור הזה באמת כולי כולי כאן לא מתוך להחזיר טובה. אני לא יכול להחזיר לעודד דוידוב טובה. אני לא יכול להשיב לך שום טובה על כל הלב הגדול שלך. אני יכול רק להכיר לך טובה, ואחת הטובות שאני עשיתי איתך, בעצם לא עשיתי איתך, עשיתי עם עצמי, זה שחיבתי את עצמי, בתור מה שחינכו אותי אצלי בבית שלי, שקודם כל לפני זקן, ולפני פאות, ולפני כובע וז'קט, אני לא גדלתי ככה. אני גדלתי חילוני 26 שנה. אמנם בלי תורה, בלי מצוות, בלי הרבה ערך למה שכתוב בספרים הקדושים, אבל עם ערך אחד למה שאולי היום, יש הרבה בחוץ, אבל חסר בשווקים, וזה בני אדם. להיות בן אדם. להיות אדם שנותן, אדם שאכפתי, אדם שדואג, אדם שמכיר טובה לאחרים. לתת את הלב. ואני ככה מדבר עם עודד ושומע,
איך האבא שגידל את הילדים מגיל קטן, בלי אמא, לבד, לא החסיר שום דבר, נתן הכל, הביא הכל, חיבק, נתן אהבה, כסף, פרנסה, לא החסיר שום דבר. אני רוצה להגיד לכם משהו, לא בשביל לפגוע באף אחד, במיוחד בעדה הקדושה הזו פה. יש פה אנשים, גם משפחה, גם חברים, גם מבית כנסת. אני רוצה להגיד לכם משהו שאולי אתם שיושבים פה מולי, הבחור שיושב פה בפינה, אולי הוא מבין, אולי אתה יודע. לצערי הדור שבא אחריך והדור שיבוא אחריהם לא בטוח יודעים. היום כולם חושבים שאבא ואמא זה מובן מאליו בחיים. אני רוצה להגיד לכם שאבא ואמא היום טובים זה לא מובן מאליו. אבא היום שיוצא החוצה ומפרנס את הילדים זה לא מובן מאליו. אמא שאוהבת ודואגת זה לא מובן מאליו. בכלל שיש לנו אבא ואמא זה מתנה לא מובן מאליו. בדור שלנו היום אתה רואה כמה אנשים מאבדים אחד את השני, כמה אנשים קוברים כל שנייה אחד את השני, כמה בתי עלמין מפוצצים, כמה סוכות אבלים, אתה רואה אותם פזורים ברחובות, מתחת לבלוק, בלוק, בלוק, ועוד בית, ועוד בית. היום בן אדם צריך לקום בבוקר להגיד תודה רבה שיש לו אבא, שיש לו אמא, שאבא ואמא שלו שהם קיימים מתייחסים אליו בחיים. אני מכיר מלא זוגות של, שלא חיים ביחד, או זוגות שחיים ביחד. אני מכיר את כל הסגנונות של אנשים, ילדים יתומים מאבא ואמא. אבל הוא אומר לך, זכור לי שכל עוד אבא ואמא היו בחיים, אני לא הייתי יתום, אני הייתי ילד שהיה לו אבא ואמא. היום לצערי אבא ואמא חיים ולא נותנים יחס ואהבה לילדים. לא אכפת להם מהילדים. אצלי אני לא זוכר אף פעם דבר כזה שאבא שלי נוסע לאיזה מקום, לאיזה טיול, ואני לא חלק מהטיול הזה. אני לא זוכר פעם מצב שאבא שלי הולך לעבוד ולא אומר לי, הנה הכסף, הנה הפרנסה, כל מה שיש לי זה בשבילכם. אני זוכר את אבא שלי עוד, באמת אני אומר לך. אבא שלי חי וקיים ושיהיה בריא עד 120, ואבא שלך שיהיה בריא עד 120. אני אומר לך, אבא שלי היה אומר לי תמיד, כל מה שאני הולך לעבוד ומפרנס, זה הכל בשבילכם. אני זוכר את אבא שלי שתי מכנסיים, 4-5 חולצות, זוג נעליים אחד. היה לי חלום שאני אהיה גדול, לקנות לאבא שלי נעליים. השתבח שם עולם, ברוך השם שם. אני לא שותה רק, אבל אני אשתה פה מהיד שלך עוד עד היקר. ליום כזה, בזכות אחותי, לגימה, מותר, לזכרה, נקום כולם, נקום כולם, לזכרה, עכשיו נשבתה נמצאת פה, כבוד הרב. כן? נשבתה נמצאת כאן עכשיו. בוודאי, בוודאי. שהכוסית הזו, שאני לא שותה אף פעם. אבל ככה היום באהבה, תודה רבה רבי אברהם, שאני לא אתעלם פה מהכוסים. שזה נשמעת בעזרת השם, האמא, סטלה אסתר, בת... רעיה, בת רעיה. רעיה ומיכאל. ומיכאל. נשמתה בגן עדן. אמן. תהיה בריא, עד 120. אתה בחור צעיר עוד, לא? וואי וואי וואי. זה לא סוד בן כמה אתה. כן? כן. עד 120. אמן, גם אתה, דוד. אברהם, מה אתה אומר שם, אברהם? בחייך, כבוד הרב. תודה. ממני יוצא מהכל עכשיו, בגיל שני. השם יברך אותך עד 120, חלפה ג'ון. עד 120. אני לא צריך 120. עד 120. לא, כאילו זה לקרוא תורה קצת, פה, שמה. יוצא ממני משהו, אם אני בא אליך. אז כמו שככה אני אמרתי, שבאמת באמת אנחנו גדלנו בבית שראינו שאמא חיה למען הילדים, אבא עובד חי למען הילדים, ובתור ילד שאתה מעריך את זה, גודל תחת הדבר הזה שנקרא אבא ואמא באמת אמיתיים, אז יש לך חלום, ברוך השם, באמת, אתה אומר אחד אני אגדל, אני אתפרנס ואני אעשה למען ההורים שלי בחזרה. אני האמת, אני תמיד אומר את זה, אני זכיתי שתבח שמו לעד, תמיד חיפשתי לעשות למען ההורים. והיום באמת אני אומר, עזבו שאנחנו עושים, וזכינו שקצת זכינו לעשות, אבל זה לא מובן מאליו שההורים עושים למעננו. בדור שלנו, בדור של פעם זה היה מובן, אבא ואמא, הכל למען הילדים. אבל היום גם בדור הזה, לצערי, בדור הזה שלנו, זה לא מובן שההורים עושים לילדים. אז בשיעור הזה, בשיעור הקצר הזה של המוסר, אני רוצה רק ש... נדע ונלמד דבר אחד. מעטים בעלי נתינה, אומר שלמה המלך. על אחת כמה וכמה בדור שבא בו משיח. ככה מביאה הגמרא במסכת סוטה.
מעטים בעלי נתינה, מעטים בעלי אנשים שאכפת להם מי שעומד מולם. ואני כל כך שמח לשמוע שדווקא פה המשפחה הזו, האמא, האבא, אנשים שנותנים, אוהבים לתת, רוצים לתת. ושאני מסתכל עליך, כי אותך אני מכיר, אני לא יודע כמה אחים ואחיות יש לך. אני לא יודע את הפרטים, אני יודע שיש לך שתי בנות. ושתי אחיות. ושתי אחיות השתבח שמולד. אבל אני מאמין שמה שאתה חווית, ומספר לי גם הם חוו. שהיה אבא מחבק, אוהב, ומנסה תמיד להשלים את האמא שלו הייתה בין החיים. ואני רוצה להגיד לך שבאמת, באמת, באמת, אבא בגימטריה, שתדעו את זה, ככה מביא הכלי יקר. אבא בגימטריה, אין מילה בגימטריה שהיא לא מובנית משתי אותיות. כאילו, אות זה אות אחת, שתי אותיות זה כבר מילה. אז בשביל ליצור מילה משתי אותיות, הגימטריה הכי קטנה היא אב. אין מילה א' א', אהה, זה לא מילה. מילה משתי אותיות זה אב. מילה משלוש אותיות זה אבא. אין אהה. אומר הכלי יקר, אולי אבא בשלוש אותיות זה גימטריה קטנה, ואב זה גימטריה קטנה בשתי אותיות. אבל אם למרות שזה הגימטריה הכי קטנה באלף בית ובמילים של התורה הקדושה, אמנם שזו גימטריה קטנה, זה המשמעות הכי גדולה. ולצערי היום לא יודעים מה זה אבא. לא יודעים להעריך מה זה אבא. ואני אומר לכם משהו, אני כל כך שמח שאני מכיר איש כמוך, שתמיד יודע להגיד לי, בשיחה השלישית שלנו היום, ניהלנו שתי שיחות מאוד יפות וארוכות. אני לא שוכח שום מילה מה שאמרת לי. אבל בשיחה היום אני יודע להגיד לך שאני כל כך רואה את זה שאתה לא שוכח את מה שעושים לך. אתה לא מוחק את הטוב שנותנים לך. ואדם כמוך דע לך, כיף להיות בסביבה שלו. כיף להיות שייך לך. כי אתה מעריך בלי לאבד. לצערי רוב העולם היום מעריך רק שהוא מאבד. לצערי היום יש אבא טוב, לא מעריכים. מאבדים אותו ואז מתעוררים. איי, איזה אבא היה לי. לצערי... כן, אחר כך אומרים. לצערי, יש כאלה גם אחרי 30. גם בזוגיות. עודד, שתדע לך. אישה לא מעריכה גבר, או גבר לא מעריך אישה. עד שהוא לא מאבד, או היא מאבדת אותו. מתי מעריכים אחד את השני? רק אחרי שמאבדים אחד את השני. לצערי, בחיים זה נהיה איזשהו... דרך חיים. אבל אנחנו צריכים להעריך בלי לאבד. באמת, זה ככה מהקצת שרציתי להגיד עליך פה. על ההתרגשות שיש בי, שאני לא יכול להסתיר אותה, אני אדם מאוד שקוף. אז אני לא מסתיר את זה שאני מאוד אוהב אותך. רציתי להגיד לך משהו. אני לא יודע פה מי יש לו ילדים, נכדים, נינים, אחים, אחיות, אבל אני לפני חודשיים, בערך שלושה, הוצאתי ספר. ספר על האמא והבן, עודד קרא אותו. וכתב לי עליו דברים מאוד מרגשים שהבנות שמעו אותו. אז אנחנו היום הבאנו פה עשרות ספרים, אבל אני ככה מהכרת הטוב שלי אליך והאהבה הגדולה שיש לי אליך, ועל ההרצה שיש לי אליך, על הכבוד שיש לך לאבא ואימא שלך, לאימא שכבר מגיל 12 לא איתך, ולאבא שהיה שם אבא ואימא בשבילך, אז אני ככה, לעינו שמת האימא שלך, הבאנו ככה ספרים עם הקדשה, עשרות פה ומאות בהמשך, שכל הספרים האלה שיחולקו לילדים שאין להם איך לקנות. ילדים שיבואו לי בשיעור יגידו לי, אין לי איך לקנות, אני אביא לו את זה מתנה, וזה יהיה בעזרת השם, המתנה הכי גדולה שאתה יכול לתת לאימא, שילד שיש לו אימא והוא לא מעריך את אימא, יחזור לאימא לפני שיאבד את אימא. ולצערי מעריכים את אימא רק אחרי שמאבדים את אימא. אז אני באמת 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 רוצה להגיד לכם פה כמה חשוב, אם יש לנו הורים, לכבד אותם. הורים, אני אומר את זה בכל השיעורים שלי. ההבדל בין אהבה של הורים לילדים, לילדים לא הורים, היא אהבה גדולה. לצערי, קח שתי סוכות אבלים ברחובות, לא עלינו. שתי הסוכות אבלים שתיכנס אליהם, תשב שם שבעה, איתם. בשבעה, תשב איתם. כנס לשבעה איתם, שב איתם שבוע. אתה תשב ככה, הם ישבו לרצפה, נכון. שב, תראה איך הם מתנהגים שבוע. תראה בחודש, תראה בשנה, בשנתיים, תראה 70 שנה. אומר רבי במדרש, שתי סוכות אבלים, אותם מנהגים, אותם מלאכות, אותם הנהגות, הכל אותו דבר. אבלים על הרצפה, חולצה קרועה. הדרשן שבא לדבר דברי תורה, הוא לא מדבר דברי כפירה.
האבלים על הרצפה, חולצה קרועה ואתה רואה אותם בוכים. אבל אומר רבי, יעברו 70 שנה, ואתה תבין שיש שני הבדלים בין שתי סוכות אבלים. מה ההבדל? אומר רבי, סוכת אבלים ראשונה, זה היה בן שישב שבעה על אבא שלו. שם בכה ביום הראשון, ביום השני, שלישי כבר פחות, רביעי כבר לא, חמישי כבר צחק, שישי דרקות, שביעי קם, בשלושים מתגלח, מסתפר, נראה בן אדם, בשנה, חוזר לחיים, שנתיים, שלוש, נאבדים, נשכחים ההורים. אומר רבי, אבל יש עוד סוכת אבלים. עם אותם הנהגות, אותם הלכות, אותם מנהגים. שם זה פשוט אבא שקבר בן. ושם יש דמעות ביום הראשון, ביום השני, בשבעה, בשלושים, בשנה. 10 שנים, 20 שנה, 70 שנה. אומר, אתה רואה ביום של המיטה את ההבדל בין אהבה של ילדים להורים להורים לילדים. אומר רבי, עד אני, שאחרי 70 שנה, שעברו אחרי שאבא הזה קבר את בנו, לא פסקה דמעתו מעיניו. ההבדל בין הורים לילדים הוא גדול. אהבה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אהבה שאבא אוהב את הבן שלו, בן לא אוהב גרם אחד את אבא שלו. והיום שאתה רואה הורים נאמנים לילדים, על אחת כמה וכמה שאתה רואה ילדים נאמנים להורים. אומר הבן איש חי הקדוש, אומר, אם ראית ילדים שיש להם כיבוד הורים, ודאי שהם ילדים עם דרך ארץ, ערכים, מוסר ונאמנים. כי מי שנאמן לשותפים של בורא העולם, הוא יהיה נאמן לכל בן אדם בעולם. היום לצערי איבדנו את זה. איבדנו את הלב, איבדנו את הנתינה. איבדנו, כל אחד עושה למען עצמו, דואג למען עצמו, דואג מה יהיה, איך זה נקרא היום בחנויות, כיף לי, ביס לי, הכל לי, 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 הכל בשבילי, הכל בשבילי. פעם זה היה, אני תמיד אומר את זה, בועז שרבי היה פעם שר את השיר הזה, לתת את הנשמה ואת הלב. היום זה אני אקח לך, אני אעשה לך, אני אעשה לך, אני אביא לך, אני... היום כל השירים זה אני אפרק אותך, שתתפרק, ושתתפרק, הגיע הזמן שהתפרקת. פעם זה היה לתת, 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 לעשות למען. פעם היה את הכבוד הזה. והיום ברוך השם שאני רואה את האבא שיושב כאן, אני שומע את עוד מה שהוא מספר לי על ההורים. אז אני אומר, הלוואי ונלמד מזה, הלוואי ונלמד מזה. להיות בני אדם, אני אספר לכם משהו. בזה אני אסיים. אני לא אעריך לכם. אני... עוד כמה מילים, מה נוגע אותך? אתה אומר, לאט לאט אנחנו נזחל פה לאיזה שיעור ארוך יותר. צילום איתך, צילום. סלפי, בטח. רגע, דוד, רגע, רק אני אסיים. לא נראה לי שזה צריך לערוך פה אחרי 400 עריכות, בסדר. דוד, תשמע, דוד. דוד. רגע, דוד, שנייה, דוד. דה לך, אמא שלך כנראה שמחה במה שהולך פה היום. אני לא יודע כמה הזכרות היו כאלה שמחות כמו היום. אבל היום זה שמח פה, אתה יודע. הלוואי שהיה רב בית כנסת כמו אתה, אצלנו בבית כנסת. הלוואי. איזה ספר אתה נותן לי עכשיו? זה שלך, דוד. כן? כן. תהיה בריא. כל הכבוד. אני רוצה לספר לך משהו. מה? אפשר? מה, כן. תשמע. רק לי, לא כולם. לא, אבל אני אספר לך, אתה תעביר להם. רגע. למה אני צריך להעביר? צריך לספר לכולם. אתה תהיה כמו זירקלה. אני אראה לך, תראה להם. לא, בני. דבר. תקשיב, היה רב באמריקה, אתה היית באמריקה, דוד? אני לא. מה יש לך לעשות שם? אני אוהב ישראל. אין כמוך בעולם. תקשיבו רגע, עודד כפרה לך, תקשיב. היה רב באמריקה, קראו אותו יואל טטנבוים. זה הרב ביסטמר, תקשיב. הוא ישב בכיסא. היה לידו אחד כמוך, איש טוב נאמן, היה עוזר שלו. כן. יום אחד בא בן אדם עם קביים, כן. אתה יודע, קביים. כן. אמר לו, שלום הרב, שלום, עד שהגעתי אליך, הרב, אני צריך עזרה, הרב. כן. הרב היה מרחם. אמר לו, איך אני יכול לעזור לך? מה אני יכול לעזור לך? אמר לו, הרב, אני לא נעים לי, הרב, להגיד לך, אבל אני מגדל ילדים 8. אמר לו, כל הכבוד. אומר לו, אבל אני מגדל לבד. הרב התחיל לבכות, אמר לו, ואיפה אישה? אומר, אין אישה. אומר, מה אתה אומר? 8 יתומים, הרב אומר, יתומים. הרב התחיל לרחם. אמר לו, מה אתה צריך? אמר לו, לא רק 8 יתומים מגדל. אני גם תראה, אני נכה, רגל שבורה. הרב. הרב התחיל, ידעו שהרב רחמן. טוב, לא עובר כמה דקות. אומר לו, הרב, אתה יודע, חוץ מזה שהם יתומים, הרגל שבורה, גם אין לי עבודה, הרב. אמר לו, מה אתה אומר? אין לך עבודה? אומר, אין עבודה.
אומר לו, הרב אולי יעזור לי. אמר לו, בטח. אמר לו, עוזר שלו, תביא פנקס צ'קים. הוציא פנקס צ'קים, אמר לו, תביא את העת. הרב התחיל לקחת את העת, רושם אחד, אפס, אפס, עוד שני אדום לב, רואה הפסים, אפס. והוא אומר לו, הרב, אתה יודע, שמונה יתומים, אין מי שיעזור לי. הרב טטלבוים אמר לו, טוב, היה שם 100. אתם יודעים, בחיים להגיד מישהו אפס, זה לא פשוט, כל אפס זה משנה בין 600 אלף ל-6 מיליון, או 600 אלף ל-60 אלף, כל אפס זה משהו גדול בחיים. בסוף לא אשאר לה אחד רק, אתה לא אופטימי, דוד, חכה רגע. הוא ראה את האפס, הוא עשה עוד אפס, הוא ראה אלף, קצת, היה לו קצת, כמעט התחיל לרוץ. אז הוא אומר לו, אבל הרב, אתה יודע, גם אין לי עבודה ואני נחם איזה לא, ואין לי גם ביטור, הוא ראה ככה, רשם לו עוד אפס. נתן לו 10,000 דולר צ'ק. ההורה, את הצ'ק מבסוד, לרב. ההוא יצא עם הקביים, זה היה כזה, לא טיפש, כזה חכם. הרב היה רחמן, הרב ראה הכל ורוד. זה שישב ליד אמר, משהו פה לא נראה לי. ההוא עשה יותר מדי תנועות של איזה לא יודע מה, משהו פה לא נראה לי. מה עשה? אמר, אני אעקוב אחרי זה עם הקביים. עקב אחריו דקה, שתיים, שלוש, ארבע, ראה באמת, צולע, הקביים, מסכן, אמר, טוב. החושד בקשרים לוקה בקופו, מה אני כזה, מה אני כזה, תמי אמר, למה חשדתי בו, פוסד במומו פוסל, מה אני, איפה הקו זכות שלי, מה הרב, מה הרב רוח הקודש, מה הרב לא יודע מה הוא עושה, איך אני, צריך לעשות תשובה מול הרב, אמר, תקשיב, לא עובר כמה שניות, הוא מסתכל שמאלה, ימינה, עם הקביים, אחורה, קדימה, מסתכל, לצ'ק, נכנס לקזינו, רץ! כמו בביטוח לאומי נכנסים לקביים. משהו כזה, כן. ההוא ראה את זה, ההוא ראה את זה, לא יודע מה לעשות, לא עבר כמה דקות, הדילר לוקח את הצ'ק עם הז'יטונים. ההוא מסכן, הלך לרב טטנבוים. אמר לו, הרב, הרב, אני לא יודע מה להגיד לך, הרב, אל תשאל איזה עקיצה קיבלנו. אמר לו, עקיצה, מה זה עקיצה? אמר לו, הרב, אל תשאל מה קרה. אמר לו, מה קרה? הוא אומר לו, זוכר זה שהיה פה לפני חצי שעה עם הקביים? ההוא התחיל לבכות את הרב, אמר לו, נו, קביים, כן. עם הילדים, נו, אומר לו, היתומים, היתומים. אומר לו, נו, כן. אומר לו, זה בלי עבודה, אומר לו, כן, מה קרה? אומר לו, עבד עלינו. מספר המשמש העוזר, מספר שהרב טטנבוים התחיל לחייך ולבכות. אמר לו, הרב, אתה לא הבנת. אמר לו, אה? אמר לו, אתה לא הבנת, זה שהיה פה עבד עלינו. אמר לו, מה? מה עבד עלינו? הוא לא נכה? אמר לו, לא. אלו יתומים, לא. יש לו עבודה, הוא אומר, כנראה. איזה שטבח שמולד. תעשה סעודה. אומר לו, הרב, לא הבנת. זה שהיה פה שיקר אותנו. אמר לו, ברוך השם, מה עדיף היה לי? שהייתי הולך לישון בלילה עם כאב לב, שיש אבא ושמונה יתומים? עכשיו שאני יודע שהוא לקח את ה-10,000 ושיקר לי, אני יותר רגוע מאשר לחשוב שיש עוד יתומים בעולם ואבא אלמן. זה לב. לב באיזה צד? אתה יודע מה אתה שואל אותי. עודד, דע לך, תביא עוד כוסית, עודד, תשים עוד כוסית. עודד, דבר, תשים עוד כוסית, דבר. לא, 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 זה דיבה, דיבה, דוד, אל תדרדר אותי. אפשר כמה מילים? לא, יש לי כפרה עליך, יש לי. כמה מילים על אחותי, אני יכול לדבר? רגע, אני רק אסיים, אני מקדים אותך. לא, אתה לא מסיים, אתה תשמע רק. סליחה. אני רק מקדים אותך, אני מקדים אותך, דוד. לא, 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 אתה תשב קצת על חשבוננו. סליחה, אני קם לבד. כן, מותר. מה שאתה רוצה, אתה עושה. לחיים. אחותי, מלוכה בת גן עדן, אסתר, בת ראיה. היא נולדה, אני זוכר אותה, היא גדלה, היא ואח שלי, יוסיק, זה, יוסיק, זה. יוסף, שניהם ביחד. יש הבדל רמה, שנה וחצי. היא בחורה הייתה מגיל קטן. היא לא רצתה שינגו בה בכלל. הייתי לקח אח שלי, יוסיק, בידיים ככה, הייתי סופר לו כסף קטן. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש,
סוגל ככה, עוד פעם, עוד פעם. היא בשום אופן לא רצתה שאין גבה. הייתה בחורה קשירה למעדרין. נשמתה בגן עדן. כן. אנחנו הגענו פה בשנת 77, הייתה כבר בגיל 13-14, למדה אחר כך בבית ספר דתי, בית ספר דתי שפירא, סיימה בהצטיינות והלכה ללמוד אחיות, כן, גם זה, בליניאדו, אם אתה יודע זה. בטח, ליניאדו בנתניה. כן, יודע, שמה בית ספר גם דתי. היא כל הזמן הייתה לובשת חצאית. השתבח שמו. כל הזמן, השתבח שמו. איתה קשירה מהדרין. חי, הגיע זמן שלה, מי לא בא? אני לא רוצה לספר הרבה. והגיע אלכס כרגע. הם הסתדרו ביניהם והתחתנו. בסדר, ילדה בבית חולים זה תל השומר. אני אקצר עניין. ואצלה היה אחד שכן שלי, שלנו, שכן. ילד בן 15-16. ויום אחד היא באה, היא אמרה שיש לו כאילו, מחלה לא טובה, אני לא רוצה להגיד. והוא הולך כאילו, כאילו, עוד מעט הולך למות. וכן, הוא הלך לעולמו. אחר כך יום אחד היא באה, מספרת שכאילו, זה מנהל מחלקה, הפרופסור שם, גם בן שלו, אצלה, היא לא ידעה בכלל שהוא בן שלו, בן שלו. הוא לא סיפר, הפרופסור הזה, שזה בן. היא טיפלה כמה שצריך, ואפילו לא ידע שזה הפרופסור הזה, כאילו זה הבן שלו. אתה מדבר על פרופסור משיח והבן שלו. משיח, כן. לא, אני לא בן, יודע. בן, כן. בוחר למטה. והיא טיפלה, והוא עברי, עברי, עכשיו חי וקיים. ולא לא חשבה שיבוא כזה מחלה, מחלה הזאת, יש 20 סוגים. סרטן זה לא אחד, שתיים, שלוש. כל פעם משהו בא חדש. והיה מחלה אצלה, זה כאילו קשה. איך אומרים, כאילו אלוהים לא רצה, זה הכל בשמיים. לא רצה. אבא שלהם, שהוא הבדיק אותם, נתן להם כל אחד תואר ראשון, תואר שני, והסתדרו, ברוך השם, די בוק זרוביה. אמן. עד 120. מיטל, איריס, שיהיה זיווג טוב, בעזרת השם. כן. שנשמתה של אמא, שיברך שמה לכולם מי שנמצא פה. אמן, אמן. קהל קדוש, ככה לסיום הדברים שאמר הדוד. חזק וברוך. לסיום הדברים שאמר הדוד, אני שאלתי אותו שאלה, הוא דיבר על רופאים ועל סוגי מחלות. אז אולי עודד יודע את זה מהשיעורים שלי שהוא צופה הדוק, העוף שלי, אבל אני אגיד את זה לכם, כי עודד הביא אותי לפה כדי שהקהל יתחזק וישמע. אז אני תמיד אומר את מה שאומר הרבי מלובביץ'. כל האיברים הכי חשובים אצל האדם, יש אותם או אחד או שתיים, אבל רובם נמצאים או באמצע או בזוגות. עיניים, אוזניים, החזה, הריאות, רגליים, ידיים, זוגות. ויש איברים חשובים שנמצאים אחד באמצע. אבל יש איבר חשוב מאוד, והוא החשוב ביותר והיחיד שנמצא בשמאל. עכשיו אנחנו יודעים שימין זה המקום החשוב של האדם. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. הכל זה ימין. ימין השם עושה חיל.
אז שואלים, למה הלב בצד שמאל? האיבר הכי חשוב, ממנו תוצאות חיים. אדם קיבל חס שלום, אירוע מוחי, הוא עדיין חי. אבל אם קיבל דום לב, הוא מת. אדם צמח, המוח מת, הוא עדיין חי. אבל אם הלב מת, כל הגוף מת. למה זה נמצא בצד שמאל? אומר הרבי מלובביץ' אומר, כי הלב הוא לא בשבילך. הוא בשביל זה שעומד מולך, זה ימין שלו. עזר ברוך. די פייאץ. קהל קדוש. מה, אתה הולך כבר? זו השעה הכי מתישה. מחכים לך בבית בטח. מחכים בבית. לא, יש לי עוד מקום ללכת. אני קבעתי פה, אני הייתי פה בשעה 7:10, לא מצאתי חנייה. אחרי זה, עד שהכינו את המצלמות, אמרתי, הם אוכלים פה, עושים ערבית. המתנתי, חיכיתי. אבל אני מפה באמת, אחרי השעה הזאת. אתה מכיר רבנים שמה? בנתניה? כן. הבן שלי לומד בנתניה. מאיפה? הרב פנחס שקד. אני אתן... איך היה השיעור, דוד? משהו מיוחד. אם היית בית כנסת שלנו, אני אגיד לך דוגרי עכשיו. בית כנסת שלנו תמיד היה מלא. מלא. עכשיו התרוקן הכל. בעזרת השם יתמלא מחדש. אין מישהו ידבר כמוך. שנקשיב, כאילו נקשיב ונבוא. גבי, אני רוצה רק להוסיף עוד כמה מילים. זה נכון, התחתנו בשנת 87, אחרי חודש, סטלה זיכרונו לברכה, התחילה לעבוד בבית חולים תל השומר, ונולדו שלושה ילדים, שאז באותם הזמנים היה אסור להיכנס לחדרי לידה, לעזור לאישה, דרך כלל חמה או האמא הם נכנסים. אז אני השתתפתי בשלושת הלידות, והיא המשיכה לעבוד בחירום בית ילדים, והתגלה מחלה ארורה, כמו שאנחנו יודעים. אתה רשמת את זה? היא סבלה 7 חודשים. אפשר להגיד שאני התנתקתי, ושהיא זכרו ברוך של אבא שלי, של אמא שלי, אחותי, חמתי, להזיק את הילדים, אני הייתי כמעט 3 חודשים רצוף, עזבתי את העבודה ואת הכל, והייתי איתה בבית חולים תל השומר, היה לנו חדר נפרד, וטיפלתי בה, לא הצלחתי להציל אותה כמו שאומרים. זה רצון להם, ושלושה ימים לפני שהיא נפטרה, זה היה שבת, מוצאי שבת, יצאנו החוצה, היא הייתה עם ה-TPN, ואמרתי לה דבר אחד, אני מתנצל מה שעשיתי, אני מתנצל, אני יודע שזה הרבה זמן לא נשאר, אם אתה לא עשית כלום, אני יודע בידי מי אני מפקידה את הילדים. וזה המילים האלו עד היום. נתתי את הלב שלי לעודד, למיטל, לאיריס, בעזרה של ההורים שלי, זיכרונו לברכה, אבא שלי, אמא שלי, שתחיית 120, אחותי, חמתי, ועזרו לי להקים ילדים, כי אני הייתי בהם, מה הייתי? בגיל 38? בחור צעיר עם 3 ילדים, זה לא כתוב בשום מקום בעולם, אבל ברוך השם, נתתי את כל כולי, ואני מודה לאלוהים שעזרו לי, והם קמו. ובעזרת השם, שבשנה הבאה יהיה זיווג מהשמיים. תודה רבה, תודה רבה שבאתם. אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה שהמילים שלך יהיו האחרונות פה היום. לא, לא בסדר. ואני פשוט רוצה להגיד לך משהו ש... זה רק מחזק את מה שאמרתי בהתחלה, שלא יכולתי להגיד כל מה שאני רוצה מכורח הנסיבות פה. אבל זה רק מחזק את זה ש... לצערי היום יש אבא לכל מי שנולד, כי אי אפשר להיוולד בלי אבא. אבל לא לכולם יש אבא. הרבה אבות היום דואגים לעצמם, לכמה יהיה טוב להם, ולא לילדים שלהם. והיום אני מכיר אנשים, ולצערי לא רבים, בן אלמן, בן גרוש, בן נשוי, בן יש לו, בן אין לו, אבל בודדים שהילדים זה הכל בשבילו.
ושאני שומע את עודד ומדבר עם עודד, ואנחנו מדברים ככה מאוד פתוח, אז אני אומר לו, עודד, היום שיש לך הורים זה לא מספיק. היום שיש לך הורים והם תומכים ונותנים חום ואהבה, זה לא מובן, אבל זה הכל בחיים. ילד שיש לו גב, ילד שיש לו תמיכה, ילד שיש לו אהבה, ילד שיש לו הדרכה, הכוונה, שההורים שלו שמים לו מטרה. זה ילד שלא משנה מה עבר, לא משנה איזה קושי או הרחבה. זה ילד שבסופו של דבר יגיע לנקודה טובה בחיים. כי שיש מאמרות בדרך, שיש נפילות, יש משברים, זה מחזק את הבן אדם בחיים. ואני מאמין שזה בסופו של דבר חיזק. וזה... ותראה את הילדים שלך היום. הם מעריכים את מי שאתה. וזה... לא צריך מדליה או גביע. זה משהו שאחרי 120 תמיד ילך איתך. שאתה היית לא רק אבא להביא אותם, אלא אבא לגדל אותם. אבא לתת להם את מה שלצערי היום מורים שכחו לתת לילדים. אני גאה בך. אני בן לאבא. אני אבא לילדים. גם אני עברתי, עובר דברים. אבל איך אני אומר לילדים שלי? היה לי בר מצווה לבן שלי לפני חצי שנה. והיה לי בר מצווה לבן שלי לפני 3.5 שנים. והייתי עם אותם נעליים, אותו מכנסיים ואותו חליפה שאני לובש עכשיו. ושאל אותי הבן שלי, אבא, למה? מה, אתה לא יכול לקנות גם לעצמך חליפה? אמרתי לו, יכול. אבל אני מעדיף שלך תהיה חדשה, ואפילו פעמיים. ועם שלי אני אלמד להסתדר. אתה יודע, אתמול הייתי עם הבת שלי הגדולה, בת 18, יש לי ילדה, עוד אחת שהיא בשבילי כמו הילדים שלי, ילדה מאומצת שבגיל קטן איבדה אימא. בגיל 9 איבדה אימא. ולצערי גם אבא שלו גידל, וגם לצערי איבדה אח לפני כמה שנים. אבל אתמול הייתי עם הילדה הגדולה שלי, והיא הייתה איתי משעה 1:30, שיצאתי מהלימוד, מהכולל, לקחת אותה. ב-1:30 החזרתי אותה. היא הייתה איתי 12 שעות, היא הייתה איתי, גם אכלנו ביחד, גם דיברנו, גם שמענו שירים, גם היינו בשיעור אצל הבוחרים בחולון, בחור בן 24, אחרי 24 ימים שמצאו אותו ונעלם, נמצא מת. נסענו משם לירושלים לשיעור, ואחרי ירושלים היינו בכותל, ואחרי הכותל עוד נסענו ושתינו קפה, ועצרנו ותדלקנו, והייתה איתי 12 שעות, והיא בדרך חזרה, עשתה ככה. אבא, זה מה שאתם עוברים כל יום? אמרתי לה, כן. זה מה שאני עובר כל יום. אמרתי, אבא, אני לא מקנא בכם. אתה יודע, לא אמרתי לה הרבה. לפעמים ילד, תן לו קצת לעבוד כדי שיעריך מה אבא עושה. שנותנים הכל חופשי והכל קל, לא מעריכים אף פעם. אני לא רוצה שהיא תעבוד. פשוט חשוב לי שמדי פעם היא תהיה איתי, שתראה למה אני לא בבית. או מה אני עושה כדי שיהיה לה הכל בבית. ואתמול היא אומרת לי, אבא, אז למה אתם עושים את זה כל יום? אמרתי, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. חסר לך משהו? אמרה לי, לא. חסר לך אהבה? לא. היה לך כיף איתי? מאוד, אני מתה עליכם. אמרתי לה, ושאת באה הביתה, יש לך משהו שאת באה לך לקנות ואני מגביל אותך? לא. אמרתי לה, שתדעי לך, זה בזכות זה שהקדוש ברוך הוא נותן לי את השכר על זה שאני כל היום עושה למען הילדים שלו. ואני כל היום עובד ואני עושה בשביל שלא יחסר לכם. ואם את רוצה לשמוע מתי יהיה לי, או מתי התקופה שיש לי, זה התקופה שיש לכם הכל. ואני מאמין שמה שאני מספר על הבית שלי והילדים שלי, עודד חווה את זה על הבשר שלו, ואני מקווה שכל אחד ואחד שנמצא כאן נותן לילדים שלו לחוות. מהאבאות או האימהות שלכם. ואם לא, חס שלום, תנו לילדים שלכם את מה שלפחות אני מזדהה עם עודד שאני קיבלתי מאבא שלי ומעביר הלאה לילדים שלי. הילדים שיודעים שאבא עושה בשבילי, יש פחות סיכויים שיום אחד יאכזבו אותי. אותך הם לא יאכזבו, אני מקווה שגם אותי לא.
השיעור הזה כולו נשמת אימא שלך, ולרפואת אבא שלך, ולהצלחת אבא שלך, ואריכות ימים של אבא שלך, ושתסמכו אותו, ושאבא שלכם יזכה לראות בבשורות טובות שלכם, ותחת חופה וקידושין של כל הילדים שלו, ובעזרת השם בחדרי לידה, לא רק של אימא שלכם, אלא בחדרי לידה של הבנות שלו, של הנכדות שלו, של הנכדים שלו. ואני לא יודע כמה הזכרות היו לכם ככה, טוב ששותים אז יש קצת שמחה, בדיוק שמשפחה פה מאוחדת. אבל לא יודע, אני הרגשתי פה היום שהייתה פה שמחה קצת ככה, שהיא לא מובנת לי מאליו בהזכרה, על אימא, אחרי 22 שנה. אני הרגשתי פה היום שמחה, אפילו הדוד הזה שלא נראה לי כזה שהוא לא פרייר כזה. לא פרייר, למה פרייר? אני פה שמח מאוד. לא פרייר. אני גם מקדיש את השיעור הזה למאיר שלמה אדרי בן סעדה, ואני רוצה להגיד לכם שאני שמחתי שהגעתי לכאן, אני שמח שהכרתי אתכם. ואני מבטיח לכם, מתי שתצטרכו אותי, מתי שתרצו אותי, אני פה תמיד בשבילכם. אבל מה? תשתדלו. אני יודע שלא כל החיים אפשר, אבל תשתדלו שניפגש פעם הבאה בשמחות. אמן, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך הרבה לתורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן.